עצור. אז תקשיבו, מחר ב5 בבוקר אנחנו הולכים להילחם. כן. כן. אחד, אקשן. אנחנו צריכים לתכנן. מה אנחנו יכולים לעשות? אחד, אקשן. יש לנו רק עוד 5 שעות, ועדיין לא תכננו מה לעשות. ארי. אם האגרוף שלי כמעט הרג אותו, אז אולי אם ניתן לו אגרוף בו זמנית, זה יהרוג אותו. זה נשמע כמו רעיון טוב. בוא נרוץ. איזה ילדים מטומטמים, אני כמעט הרגתי אחד עם מכה אחת. מה הם חושבים שהם יעשו לי? כאילו אין להם שום דבר עליי. בסדר. וואו, אבל פשוט ייתן אגרוף ממש חזק, זה יעיף את שניהם לקיבינימט. זהו, קל. מלא, כמעט התחיל, אני כבר חייב ללכת. וואה? אקשן. גו.